זה אני עומד לאכול את השילוב של שני מאכלי הג'אנק פוד שאתם בחרתם לי. ובשביל זה אני עומד לגלות לכם בדיוק מה אני חושב על כל האופציות שנתתם לי, כדי להחליט אחת ולתמיד מה עדיף, המבורגר או פיצה. אוקיי, אז כולם מכירים דוריטוס. אי אפשר שלא להגיד שדוריטוס זה פסיכופתי. כרגע אני יכול להגיד בקלות שדוריטוס יכול להיות בטיר בי. הדירוג הבא שלנו זה הצ'יפס. אני לא יכול לאכול נגיד צ'יפס סתם ככה. אני רואה את זה כתוספת. הרבה אנשים רואים את זה כממש מנה עיקרית, כאילו יכולים לקנות רק צ'יפס ולהתפנק על זה. אני גם אישית מעדיף בטטה, שזה כמו צ'יפס רק מתוק. סך הכל קצת overrated לדעתי, אני באמת אשים את הצ'יפס בסיטיר. הבא שלנו זה סניקרס. אני אישית לא פן של שוקולד, אני לא מסוגל, מתוק לי מדי. אז סניקרס יהיה באזור ביטיר כמו דוריטוס. חבר'ס, קבלו במחיאות כפיים פיצה משפחתית עם פפרוני. זה הדבר הכי טוב שאומצא על ידי האנושות. אין דבר המנצח פיצה עם פפרוניזם. זה נמצא אך ורק באסטיר. בינתיים ראיתם איזה ג'אנק פוד אני אוהב ואיזה פחות, וכשתדעו מה אני חושב על כולם אתם תוכלו לדעת מה תהיה התגובה האמיתית שלי שאצטרך לאכול את מה שאתם בחרתם. אוקיי, אז הדירוג הבא שלנו היא של גלידת מקפורי, מקפלורי, גלידה פיצוץ קלאסית במקדונלדס. יש לכם גלידה וניל עם אורר, היא ככה שמה אותו במכונת הזה. אני אוהב את הגלידה הזאת, אבל יש לי בעיה אחת. גלידות זה כמו צמר גפן. אתה שם אותם בפה, הן נמסות ונעלמות פשוט. זה ברמה של צ'יפס, חברים שלי. אותו דבר מגנום זה עם שוקולד, אני אפילו פחות מעדיף מגנום מאשר צ'יפס, אבל אני לא יכול לשים את זה בדיסקסטינג פה למטה. אז אנחנו שמים גם מגנום בסין, overrated לטעתי, גלידות. הדבר הבא שלנו, כן, כן, זה אשכרה קרמבו, אחי. אני אוכל את הקצף לפני הביסקוויט. בנימה זו, הקרמבו שלנו מדורג C. במחשבה שנייה אחי, המגנום והקרמבו יורדים פה לידי, אחי, הם לא משתווים מהצ'יפס ולזה. בהמשך הגיעו מאכלים שמאוד אהבתי, כמו סושי והמבורגר שדירקתי אסטיר באייטיר. והנקניקיה של סמי אופר הזכירה לי שהגוף שלנו לא הכי מרגיש טוב כשאנחנו אוכלים את כל המאכלים האלה, אז תזכרו שתמיד עדיף שתאכלו בריא. המשכתי לדרג מאכלים שאני מאוד אוהב, כמו שווארמה ששמתי באייטיר, וגם צ'יזבורגר אסטיר. ואז הגענו לטאקו, אחי, מי אוכל טאקו? זה כמו נאצ'וס ענקי אחד שדחפת אליו אוכל רטוב, וכשאתה תיתן ביס זה עומד פשוט לקרוס. זה בדי KFC, קונטקי פרייד צ'ניקן. אני לא אוהב צ'ניקנים, אחי. אני שם את זה באמת די. טבעות בצל זה משהו שכזה דורש לתת בו ביס, אבל האם אני איתן? לא. C כמו הצ'יפס. קורסון. קורסון זה משהו שאתם מחזיקים לו את היד ביום הראשון שלו בגן. זה כמו בורקס, רק קצת יותר טוב, אבל לא מספיק טוב כדי להיות ב-A-Tier. חבר'ה, קורסון זה משהו לפנטז עליו, קורסון זה משהו לישון איתו בלילה. מק אנד שוויז, דבר כל כך פשוט וכל כך טעים. A-Tier מאוד מכובד עם דגדוגים ל-S-Tier. קליק זה משהו בייסיק. Come on now, doll. אייס קפה. פיצה בלי פפרוני הפעם. מי שיצר פיצה הוא פשוט בורא הפיצות העולמי, אחי. זה בן אדם שפשוט יצר. היי סירי, איפה הטלפון שלי? כן, מזמן סירי, כן, תזמיני לי פיצה משפחתית עם פפרוני. מה, מאיפה אחי? פאפה ג'ונס. אני יודע שאין לי ספונסר, לא אקסטרה גבינה, די לדחוף כמו עם הדוחף. לא, אני לא רוצה קולה בצה. יודעת מה, שימי לי קולה זירו. קולה זירו זה W. המוצר, לא שמנו אותו. אסטיר, קליל, אחי. בן אנד ג'ריז זה דבר נפלא. אני לא אוהב גלידות. אז אנחנו נשים את זה באמת בביטיר. הדירוג האחרון שלנו הוא נאגץ. אני הייתי כן מאוד מנשנש אותו להנאתי, יותר מצ'יפס. לאזור הבי זה יחס בקלות, זה לא יכול להיות ב-A עם הגאוטס כאן, וזה לא יכול להיות S עם האימא של האבא של הגאוטס כאן. ברגע שסיימתי לדרג את כל המאכלים, נכנסתי לדיסקורד שלנו ושאלתי אתכם מהו הג'אנק פוד האחרון שאכלתם בזמן האחרון. ומבין כל האופציות אתם הצפתם הכי הרבה להמבורגר ונאגץ. אז הלכתי למקדונלדס להביא את שניהם ורצתי הביתה כדי לבדוק האם השילוב הזה יכול להיות באמת טעים. זה מה שיש בפנים. המבורגר נאגץ. אני לא יודע למה, אבל יש לזה ריח של כאילו אני בבית קולנוע. תראו אותם. הם נראים יותר טוב מהתמונה אפילו. למה הם כאלה אסתטיים, אחי? והמבורגר? כל הדבר הזה, חבר'ה, עלה לי 91 שקל, כולל הכל. אני לא יכול שלא לסיים דברים, הכל קרס לי עכשיו פה.
עם מלא כמה חסה. מבחינת קלוריות, אני אשים את הכמות קלוריות כאן איפשהו. עם הנגטס קיבלנו ברביקיו, חרדל ודבש, ורוטב חמוץ מתוק. אז כרגע מה שנעשה זה, ניקח את ההמבורגר, ניקח את הנאגץ, ונתחיל פשוט למלא אותו בנאגץ, אחי. אם אתם רוצים לראות עוד שילובים כאלה, תלחצו על הפעמון להישאר מעודכנים. ואנחנו עכשיו ניתן את הביס המטורף הזה, שימו לב. אחי, תראו איך זה נראה פשוט סטאפט. אנא מוכנים? רגע, למה זה לא כי הולך ביחד, אחי? וואי! אחי, הקציצה לא יבשה. אני לא יודע אם רואים את זה, אבל... שימו לב, יש פה די הרבה רוטף שהם שמו על כל הסלט כאן והחסה. מקדונלדס, זה הפתיע אותי לטובה ממש. בוא ניקח עוד ביס. עכשיו בוא נראה איזה רוטב הכי מתאים לשילוב הזה. כן, זה הברביקיו, זה... רגע, זה הברביקיו. מה זה? חמוץ מתוק. זה חמוץ מתוק, זה ברביקיו. והשלישי, חרדל ודבש, אמרנו. זה החרדל ודבש, ככה הוא נראה. היא מלא. אוקיי, החרדל. תקשיבו, בסטינג, היא מלא חרדל. לא משהו, הברביקיו לא משהו. בוא נראה אותו. חבר חמוץ מתוק. All the way. All the way. אם מלא נשפך לי על המקלדת, הכל טוב. בוא נה, מי שהגיע עד לפה בסרטון פשוט מטורף. הוא בטח אף על אוכל. וואלי. נה, מה אני אף על עצמי, אחי? למרות שיש לנו לא קצת אנשים בדיסקורד, אז יש מצב אוהבים אותי קצת, לא? אוקיי, הפסקת נקניקיות, צ'אט. יש לנו פה את הנקניקיה של עידן. רגע, זה לא נשמע.